רואי את התר אצל קרין. רואי את התר אצל קרין. רואי את התר. הפעם סיגרתי קוסמת. רק בגלל הניירות שאת זורקת. תראו, אהרון מדבר. תגידי, נו, קרין ורביד אהרון יפתח לבד רוח כפיים יש שם. די, נו, די. שקט, אני היחידה פה יכולה לעשות לכולם. כי אין מי שאוהבת אותי כמה. מה שאתה אוהבים מכם? למה? אני 5 חודש. לא, אז אני 4, תראה זאת. 4, 5, עדיין. בואי קרינה יכולה להיות אימא. תגידי לי, מה זה אין את השכל? אתי. לא מעניין בכלל, אני לא אוהבת שנוגעים לי בדברים. קרין, איזה סקסית את? הנה נופר. די, נו. ביי. אני באמצע צילום. צילום של קרין הסקסית. הילד, תראי את הילד תקוס, טל. סתם, חכה, אבל שכולם נראה. לפני שאת יושבת. אהרון, האמצעי. נו, עזבי, בקיצור, תקשיבו, עוד מעט. למה? לא סיפרת את זה ישר. אבל לא צריך, אני מדברת ילד להיות שם, אתה ילד. אהרון, האמצעי, יש שם את זה, הברות שם, אותי כבר.